שילדים הפסיקו להאמין באלוהים. יש כאילו איזה משהו שילדים כבר לא יאמינו באלוהים. עכשיו, זה לא שאני מאמין באלוהים ואני פוחד שלא ישמר איזשהו תור שיאמין באלוהים. יש כאילו משהו בעניין, אז במה הם כן יאמינו? כבר יש, מה, בפרוצדורה האלקטרונית, בהמצאות הפיזיקליות? יכול להיות שכן. יש משהו, כשראיתי את הילד הזה, אמרתי, הילד הזה כבר לא יאמין באלוהים. שזה כאילו נורא מעניין. אתה אומר את זה בגלל המצב של הטכנולוגיה או בגלל הסיטואציה החברתית האנושית שאנחנו נמצאים בה, של הציניות וה... אין לי שום, זה לא איזה אמירות, זה משהו שהוא... זה בא מתוך תחושה. מה? זה בא מתוך תחושה, זה לא בא מתוך איזה ניתוח רציונלי. אני לא רוצה ללמד שום דבר, לא כותב לי את הדברים האלה כדי שמישהו ילמד אותם. כן. זה לעצמי, אני רואה, ראיתי ילד שמסתובב, אמרתי, הילד הזה כבר לא יאמין באלוהים. כן. ומה הוא כן יאמין? טוב. מישהו צריך לסדר לו איזשהו חתיכת אל כדי שהוא יאמין בו. אז זו הייתה הסיבה, אני כותב פה. אולי ילדים איבדו את אמונתם באלוהים או לא יאמינו יותר כאלה. אוקיי, זה סתם אנשים שמבחינתי הרומנטיקה, הרומנטיקה גרמנית, היא אירופאית, יש לה איזה... נועל ונוסר כאילו הרומנטיקה פה הופכת לו אפילו רומנטיקה גרמנית אצל אנשים מבוגרים, שזה יפה ולא יפה, את יודעת, אבל מבחינתי אנשים מבוגרים שהולכים יד ביד, ואני פוגש לא מעט בבוקר, מבחינתי מחזירים את הרומנטיקה הגרמנית, שזה נורא נורא יפה. אייל, שאלה, אפרופו רומנטיקה ובכלל הדמויות, שאני מסתכלת, אז רובן עם הגב אלינו. דורובה, נכון, למה עם הגב? כי... יש משהו נורא מעניין, יש משהו נורא מובן מאליו שאתה רואה פנים, אוקיי? ומשהו בכירוגרפיה מאחורה מייצרת איזשהו עניין שמרתק אותי. כמו לאה גולדברג, למשל עשו ציירת את לאה גולדברג, שחיה כל החיים שלה לבד. ואני לא יודע איך היא ניבאת. אני לא יודע איך, אני לא כאילו... האנשים האלה מולידים, וכתבתי בכל חלום יש מולד, כלומר הייתה, היא חיה חיה לבד. אוקיי, בכל אופן. זה הבת שלי. כי באיזשהו אופן, זה לא... יש לך אגב, הבת שלי והבת בכניסה, שאני אומר, אל תתני לרוע לגור בתוכו, זאת אומרת, זה היה אחרי איזשהו... כאילו רציתי להביא אותה לים, שתעשה שם איזה מדיטציה או שתנשום אוויר נקי, כי היה איזשהו סיבוב, כתבתי לה, אל תתני לרוע לגור בתוכך, התרבות של אתמול עייפה ובלתי מרוסנת, אל תסתתרי בתהום שמעבר לדיבור. הייאוש מספיק רעבתני. שום בודה לא יראה לך את הדרך. ביופי של גוף ורום חשים רק זעים ערומים. משפט שאני אומר אותו. תניחי, שקיעה של שמש היא מופע אינטלקטואלית, דברי, מילים לבדם מעבירות יד קלה על הנפש. עכשיו, כאילו הבת שלי לא הולכת לים ולא עושה כל מיני תרגילה, אבל כאילו משהו בא, בפוזיציה הזאת, פתאום אמרתי, אני רוצה שתהיה שם.